בשעות הערב, מאולפני כאן בירושלים. חדשות הערב. בלעדי. מפקד חיל האוויר היוצא נורקין בראיון פרישה לרועי שרון מגלה בפעם הראשונה שחופש הפעולה של ישראל בלבנון נפגע. במקומות מסוימים הוא פחות טוב, במקומות מסוימים הוא יותר טוב. זה חלק מתוכנית העבודה השנתית שלנו ל-2022. ההסתבכות באמירויות. משפחתה של פידה קיוואן שנידונה למוות בדובאי בגין החזקת חצי קילוגרם קוקאין ושיחה עם כתבתן. הפיגועים שסוכלו. ראש הממשלה בנט גילה, יותר מ-200 חשודים נעצרו מתחילת גל הטרור הנוכחי. עד עכשיו כוחות צהל, שבק, משטרת ישראל, סיכלו יותר מ-15 פיגועים משמעותיים. פשעי המלחמה של פוטין. צילומים חדשים חושפים, האזרחים האוקראינים שנמצאו מתים בבוצ'ה נורו לפני עזיבת הצבא הרוסי. забезпечується необхідна процесуальна основа для притягнення винних російських військових. האלימות בכנס תקווה חדשה. השתתף בכנס מחל כניסת צער לממשלה, הוא ועיתונאי נוסף הורחקו בכוח. שמים לי יד על המצלמה, אני מתחיל לקבל גופים לבטן. הורדת מחירי הדלק. אם באמת יש אפשרות להטיב ואפשר להחזיר כסף לציבור, אז צריך לעשות את זה. כפי שפורסם בחדשות הערב, האוצר מפחית את המס על הדלק. מיד ליאל קייזר עם פרטים חדשים. האם ההטבה תוארך? גם הבשורה מהטכניון. אם אי סופרות תצליח, אז פרס נובל בהחלט על השולחן. האם החברה הקטנה מישראל תצליח לחולל את המהפכה בתחום האנרגיה שלה מחכים בכל העולם? הבשורה פה היא מימן, נקי, זול. חדשות הערב עם רומי נוימרק. שלום, ערב טוב מירושלים. מפקד חיל האוויר היוצא מודל הראשונה מול המצלמות שחופש הפעולה הישראלי בלבנון נפגע בשנה האחרונה. פרשננו רועי שרון ראיין את האלוף עמיקם נורקין לראיון אחרון לפני שפשט את המדים אתמול, וגם שאל אותו אם חיל האוויר אכן מסוגל להשמיד את מתקני הגרעין האיראני. שלום רועי שרון, ערב טוב. שלום. בוא נתחיל עם הכותרת הלבנונית שמביא לך נורקין. מה בעצם גרם לאותו צמצום טיסות ישראליות בשמי לבנון? לפני קצת יותר משנה ירה חיזבאללה טיל נונמם לעבר כלי טייס מלט ישראלי בשמי לבנון, כמעט פגע. אבל אז בישראל בעצם הבינו שחלק מההפתרות שחיזבאללה תכנן לשמור למלחמה הבאה, הוא החליט כבר להשתמש בהם גם בשגרה. ולמעשה כלי טייס ישראליים של חיל האוויר שטסים בשמי לבנון למטרות איסוף, צילום, השגת מודיעין, אותם כלי טייס הם מאוימים על ידי טילי נונמם של חיזבאללה. ובראיון שנשדר ביום חמישי הקרוב אומר האלוף נורקין, שפרש אתמול, שסיים אתמול לתפקידו, בעצם שחופש הפעולה האווירי של ישראל בלבנון צומצם, נפגע בשנה האחרונה, והמשמעות היא פחות טיסות, זה פחות מודיעין. וגם על התקיפה באיראן, כמובן, שאלנו את מפקד חיל האוויר היוצא, ושאלנו את השאלה, שאלת השאלות, האם חיל האוויר הישראלי מסוגל להשמיד את מתקני הגרעין באיראן? התשובה, נגיד, לא מאוד חד משמעית. בואי נראה קטע מהתשובה של אלוף נורקין. אנחנו צריכים להתאים את התוכניות שלנו להיערכות של האויב. אם עוד חודש חיל האוויר מקבל פקודה להשמיד את מתקני הגרעין באיראן, הוא מסוגל לעשות את זה? אנחנו כל הזמן מציגים מה נוכל לעשות, לא רק באיראן, בכל הזירות, ב-2022, ב-2023 וכן הלאה. ואנחנו עומדים גם על מה לא נוכל לעשות, כי על האחריות, על המפקדים בחיל האוויר יש אחריות עצומה. בהתאם לתשובות שאנחנו נותנים, מתקבלות החלטות במדינת ישראל. ולכן אני נדרש לתת תשובות מדויקות, מהימנות, רק על מה שמסוגלים. כשראש הממשלה אמר שנרדמנו בשמירה ביחס להערכות הצבאית לאפשרות של תקיפת מתקני הגרעין באיראן, מה זה אומר על חיל האוויר?
חיל האוויר לא קם בבוקר ומחליט על דעת עצמו מה לעשות. הדבר הזה השתנה אחרי יציאת ארצות הברית מהסכם הגרעין, ולכן הגדיר הרמטכ"ל שאיראן עכשיו חוזרת להיות בעדיפות הראשונה בעיסוק של צה"ל. נזכיר, הרעיון המלא הבלעדי ישודר כאן בחדשות ערב ביום חמישי. אבל שמענו את הזווית מן האוויר לתקיפה אפשרית באיראן. היא לא היחידה. רועי שרון, לסיכול הגרעין האיראני יש שותפות של חילות הים של ישראל וארצות הברית. נכון, והשבוע מתקיים ביום שני תרגיל מאוד גדול של חיל הים הישראלי ביחד עם הצי החמישי האמריקני. זה קורה בים האדום, ושם בפעם הראשונה מחלית אמריקנית מתדלקת ספינת טילים של חיל הים. זה קורה בים האדום. בהודעה של דובר צה"ל, המילים "תרגול המאפשר את הגדלת טווחי ההפלגה ומרחבי הפעולה של צה"ל". אם נתרגם את זה לעברית פשוטה, אפשר להגיע לאיראן, לשוט עד איראן. המשמעות היא כזאת, שאם עכשיו ספינות טילים של חיל הים, שטות מחיפה לדוגמה, עד לים האדום דרך תעלת סואץ, יש אפשרות של תדלוק אמריקני, זה מה שבוצע השבוע בתרגיל הזה, והמשמעות היא שחיל הים יכול לשוט עד איראן, וכמובן, זה חלק מההיערכות הצבאית לקראת אותה אפשרות של תקיפה באיראן. תודה רבה, רועי. תושבת חיפה בת 43 ניצבת מול גזר דין מוות באיחוד האמירויות. גם בשעה זו מושקעים מאמצים דיפלומטיים כדי לשנות את הגזרה שהוטלה על פידה קיוואן, שבדירתה נמצא חצי קילוגרם קוקאין. בני משפחתה של קיוואן טוענים שהסמים לא שלה ואין לה שום קשר לזה. אורלי אלקלעי וחן ביאר כתבנו שוחחו איתם. בני משפחתה של פידה קיוואן ידעו שהעונש עלול להיות חמור, אבל על עונש המוות שגזר עליה בית המשפט באיחוד האמירויות, אף אחד לא חשב. בגללה היינו חושבים שהיא תצא, היא לא קשורה לזה. היא שם נסעה לה לעבוד. בדירה בדובאי שבה עברה להתגורר רק זמן קצר לפני מעצרה, נמצא תיק עם חצי קילוגרם קוקאין. כשבא חיפוש מהמשטרה תוך חצי שעה, אז אחרי זה הגיע חיפוש, היא אמרה שיש אנשים היו פה, שנתנו לי את התיק הזה, ויש בו היה סמים. למרות טענותיה שהסמים שנמצאו בדירה אינם שייכים לה, בית המשפט באיחוד האמירויות הרשיע אותה בסחר בסמים, ואתמול נגזר עליה עונש מוות. אני יכולה לומר לך שהיא נמצאת שנה בכלא, זה איכשהו לא יצא לתקשורת עד היום, אולי חשבו שכך הדברים הסתדרו, לצערנו הרב זה לא הסתדר. לפני שהיא נסעה, אמרתי לה, תהיי בחתונה של הבן שלי. היא עושה לי, יש לי עבודה לעשות שם. היא עובדת בחברת דבוס, שהיא פתחה לעצמה. אז היא רצתה להתקדם, סך הכל. כנראה היא נתקעה עם אנשים שהיא לא צריכה להיות איתה. פידה עברה להתגורר בדובאי לפני שנה, בעקבות הצעה להשתלב בעבודה הקשורה להפקת אירועים. לפני המעבר התגוררה כמה שנים ברמאללה, לצד עבודתה כצלמת וגרפיקאית, הפיקה גם שם אירועים ומסיבות. אחת מהן אפילו זכתה לביקורת בחברה הפלסטינית בגלל קרבתה למקום מוסלמי קדוש. עוד קודם לכן, כשגרה בחיפה, הפעילה בית קפה, מקום שהתפרסם, לאחר שחייל במדים לא הורשה להיכנס אליו. יש עוד מישהו שנעצר שם איתה? לא. רק היא? רק היא. אז כל התיק נפל עליה? כל התיק נפל עליה. ומה היא מספרת בשיחות, אתה אומר, היא מספרת, מדברת עם אמא בטלפון? מה היא אמרה לאמא? הנה היא מגיעה אמא. מה? הנה היא מגיעה, היא בדרך לכאן. הבנו שאתם בניתם גם לחברי כנסת, למי בניתם? לא עזרו לכם. פניתם לחברי כנסת, למשרד החוץ, למי? למי? למשרד החוץ, לאחרון, שובו לקונסול. כעת החלה ההיערכות לערעור, אבל לכולם ברור שלמאמצים הדיפלומטיים חשיבות מכרעת, אולי אפילו יותר מאלו המשפטיים. יש לנו זכות להגיש ערעור תוך 30 יום, וזה מה שיבוצע בימים הקרובים, ואנחנו בהחלט סבורים שניתן להיעזר בגורמים מדיניים. זה התפקיד שלהם כשאזרח מסתבך בארץ חוץ, ואנחנו מצפים לעזרה הזאת. בני המשפחה עוד חולמים שפידה תגיע לרצות את עונשה כאן בישראל, אבל לאור המצב העגום שבו היא ניצבת בפני עונש מוות, גם האסר ממושך בכלא שבאמירויות יחשב להצלחה. ובקרוב אפשר לדווח הערב, בני משפחתה של פידה צפויים לבקר אותה בכלא באמירויות. עמיחי שטיין כתבנו מדיני, אתה מביא את ההתפתחות הזאת. נכון, קודם כל צריך לומר שבישראל לא מתייחסים לזה כאל משבר מדיני ישראל מול איחוד האמירויות, אלא על אירוע קונסולרי, הומניטרי, אבל לא משבר מדיני בין שתי המדינות. ובהמשך למה שאמרת, אנחנו מדווחים הערב שבימים הקרובים אמורים בני משפחתה של פידה קיוואן להגיע ולאיחוד האמירויות ולבקר אותה
בכלא, זה בסיוע אנשי משרד החוץ. הם ביקרו אותה אחרי מעצרה, כאמור, בשנה האחרונה, אבל כעת הם אומרים לפגוש את הפעם הראשונה מאז נגזר עליה גזר דין מוות. גם אנשי משרד החוץ משוחחים איתה בימים האחרונים, עדיין לא ביקרו אותה בגלל עניינים בירוקרטיים, אבל יש קשר בין אנשי משרד החוץ לבין פידה שנמצאת עכשיו בכלא האמירותי. ועוד נקודה אחרונה, שמענו את זה גם בכתבה של חן ביאר. יש למעשה עוד שתי ערכאות ערעור אחרי הערכאה שגזרה עליה גזר דין מוות, ולכן הערכה היא שמתישהו במהלך הערכאות האלה, במהלך הערעור, גזר דין המוות הזה ישונה למאסר, אולי אפילו מאסר ממושך, אבל בכל אופן ישנה הערכה מסוימת שבסופו של דבר גזר הדין הסופי לא יהיה הגזר דין שנגזר עליה לפני כמה ימים. תודה רבה. עמיחי, ולא רק בני משפחתה צפויים לבקר את פידה, אלא גם שר ישראלי. שלום חן ביאר, אתה דיברת עם עיסאווי פריג'. נכון, והוא אומר לנו, רומי, שהוא מתכוון בימים הקרובים לנסוע לאיחוד האמירויות, ושם הוא אמור לפגוש גם הוא את פידה במקום מעצרה, ולשוחח איתה, לעמוד מקרוב על התנאים שבהם היא נמצאת במעצר. גם הוא מתכוון להיפגש שם עם גורמים מקומיים, בניסיון גם הוא לנסות להשפיע ואולי לפעול בכלים דיפלומטיים בשביל להקל מעט בעונשה. צריך להגיד שגם הוא אומר, אני הייתי מודע לכל התהליך שהתקיים באמירויות, וידעתי, ואני מכיר היטב גם את היחס המיוחד והנוקשה שיש לעבירות סמים בעולם הערבי בכלל, באיחוד האמירויות בפרט, אבל לא האמנתי שהעונש יהיה כל כך חמור, חשבתי על משהו בכיוון של שנה, שנתיים מאסר, לא יותר מזה. יחד עם זאת, צריך להגיד, אנחנו מדברים על עבירה שככל שאנחנו לומדים יותר את פרטי הכרעת הדין, וגזר הדין היא מבוססת על הדנים משפטיים חזקים, לא רק הסמים שנתפסו, גם עדויות שקושרות אותה למעשה הזה וסותרות את הגרסה שלה עצמה. תודה רבה. תודה, חן, נמשיך לעקוב. אחרי הזינוק האחרון, מחיר הדלק ירד בקרוב. כפי שפורסם בכאן חדשות לפני כחודש, היום הודיע שר האוצר ליברמן שהמדינה תפחית את המס על הדלק. הדיווח הפותח של דנה ירקצי כתב את התחום הכלכלי. אם באמת יש אפשרות להטיב ואפשר להחזיר כסף לציבור, אז צריך לעשות את זה. הזעם הציבורי על מחירי הדלק הגבוהים עשה את שלו. המדינה תפחית את המיסוי על הדלק. כרגע בערכה אנחנו בהחלט יכולים להחזיר כחצי שקל מהבלו, גם על ליטר דלק, גם על ליטר סולר. המשמעות בפועל של החלטת שר האוצר היא שליטר בנזין 95 אוקטן, שעולה היום 7 שקלים ו-44 אגורות בשירות עצמי, יעלה מעטה 6 שקלים ו-94 אגורות. אני שמח מאוד שיורד המחיר של הדלק, לפחות סוף סוף מרגיש שמתחשבים במדינה הזאת. כי עד עכשיו מורגש שכל דבר עולה פה ויש הרבה דברים שמתנהלים פה ממש בצורה ליקויה, כי ממש קשה לחיות פה. אני מברך את שר האוצר שנהנה לקריאתנו והוריד את הבלו על הבנזין והסולר. זה לא צעד טריוויאלי, אבל במיוחד בתקופה של אינפלציה משתוללת הוא נדרש, ואני בטוח שביחד נמשיך לעשות עוד מהלכים שיורידו את היוקר לעסקים במדינת ישראל. למרות הבשורה החיובית, בקרב ציבור הנהגים יש מי שמרגיש שההחלטה מאוחרת מדי, והנחה מעטה מדי. היה חכם קודם לחשוב על העלייה שקרתה במהלך השנה, ולא להגיע למצב שהציבור קצת מתמרמר על הדלק, כי בסופו של דבר החבורה הציבורית בישראל די על הפנים. אז חבל שזה מגיע בדילי כזה משמעותי. זה פוליטיקה, זה תרופת הרגעה של הפוליטיקה, זה לא עושה, מסדר לנו בכיס כלום. ובהיעדר תכנון של תחבורה ציבורית ראויה, יש מי שרואה בכך פתרונות הד-הוק, שלא יביאו לשינוי של ממש. המהלך של ליברמן הכריז עליו הוא פופוליסטי ויביא לתוצאה הפוכה. מה שישראל זקוקה לו זה מהלך לאומי להפחתת היקף הדלקים בתחבורה והשימוש בתזקיקים. זה יפחית את זיהום האוויר התחבורתי, את התמותה ממנו ואת התחלואה ממנו, יפחית את פליטות גזי החממה ויאפשר לישראל לעמוד ביעדיה. ליברמן הבהיר כי ההחלטה התאפשרה בשל גידול בהכנסות המדינה. עם זאת, האוצר לא מוותר מהר כל כך על הכנסותיו מהציבור. ההטבה היא רק לשלושה חודשים. עוד מעט הקוקה קולה, ליטר וחצי, יהיה יותר זול מהסולר. והחודש הבא הוא יעלה את זה, אז מה נשאר? אני מבסוט, אין לי אוטו, אין לי כלום. יצאתי לפנסיה, מכרתי את האוטו, נוסע ומטייל, ולא בפקקים. אז אולי לפחות לכמה חודשים לא נצטרך לשרוף כל כך הרבה כסף על דלק, אבל זה לא אומר שנפסיק לשרוף זמן בפקקים.
אבל יש הערכות הערב שההוזלה הזאת תישאר איתנו מעבר לשלושה חודשים. ליאל קייזר, כתבתנו לעיני כלכלה, שלום. לכמה זמן? שאלת השאלות, אם תרצי, שאלת מיליארדי השקלים, אבל כן, רומי, יש הערב הערכות גם במשרד האוצר וגם בכלל במערכת הפוליטית ששר האוצר ליברמן, שאומנם הכריז על המהלך הזה כביכול בצורה מדודה לשלושה חודשים בלבד, יתקשה בעוד שלושה חודשים לחזור בו מהצעד הזה, והזמני יהפוך לקבוע. הציבור הרי לא יזכור ששר האוצר מבטל הטבה שהוא נתן לו, הוא יחוש את זה כעליית מחירים, וליברמן יתקשה לעשות את זה בסיטואציה הפוליטית הזאת. נגיד, זה צעד שהעלות שלו לשלושה חודשים 800 מיליון שקלים לקופה הציבורית, בהתפרסות על שנה יותר משלישה, 3 מיליארד שקלים, לא כסף קטן כשאנחנו פורסות את זה קדימה. מה שבכל זאת מאפשר לשר האוצר ללכת על המהלך הזה, זה באמת אותם דיווחים אצלנו לפני בערך חודש, אותם דברים של גורמים בכירים בדרג המקצועי במשרד האוצר, שלראשונה אחרי הרבה מאוד זמן הודו שיכול להיות שכשהמחירים כל כך גבוהים, הגיע הזמן להקל על הציבור. לזה מצטרפת העובדה שהגירעון בתקציב המדינה הוא נמוך מהתחזיות. עם זאת, כמו שראינו בכתבה, רומי, ביקורת גם בקרב משרדי הממשלה על המדיניות הלא מאוד ברורה הזאת של הממשלה. מצד אחד מציגה שלשום רפורמה בתעריפי התחבורה הציבורית, מנסה לעודד אותנו לזנוח את הרכבים הפרטיים. מצד שני, מקלה עלינו לנסוע בהם. תודה רבה, ליאל. עכשיו לדריכות הביטחונית כאן בארץ. נקבע כינוס נוסף היום של הקבינט המדיני-ביטחוני. זה כבר כינוס שני בעשרה ימים. שלום גילי כהן, כתבתנו במדינית. מה צפוי להיות על שולחן השרים ביום ראשון? כן, רומי, ערב טוב. אז הקבינט המדיני-ביטחוני צפוי להיות מכונס ביום ראשון הקרוב, כפי שאמרת. אבל מה שמעניין הוא אחד הנושאים שצפויים לדון בו שרי הקבינט, והוא הטיפול, ההתמודדות עם הפרצות בגדר ההפרדה. נזכיר, המחבל מבני ברק נכנס לשטח ישראל בדיוק באותה פרצה, מאחת מאותן פרצות שיש בגדר שלא טופלה, ולכן זה אחד הנושאים המרכזיים שצפויים להיות על סדר יומם של השרים. העלות המוערכת לסגירת כל הפרצות הללו נעמדת ב2.5 מיליארד שקלים. זה סכום מאוד משמעותי שבכלל לא בטוח שיש לו תקציב, ולכן יהיה מעניין לראות האם בסופו של דבר השרים יאשרו תוספת תקציב למערכת הביטחון כדי להתמודד עם הבעיה הזו, או שיהיה איזשהו פתרון ביניים בניסיון להילחם, כמו שראינו עד כה, דוגמת הצבת חיילים באותן פרצות. זה אחד הנושאים שצפויים להיות בפני הקבינט. אבל עוד קודם לכן, כבר מחר, שר הביטחון גנץ ושר החוץ לפיד צפויים לתדרך עשרות שגרירים זרים, גם על המצב הביטחוני, גם על גל הטרור, וככל הנראה גם על נושאים ביטחוניים נוספים, דוגמת ההתמודדות עם האיום האיראני. תודה רבה, גילי. שבוע לפיגוע בבני ברק, ראש הממשלה בנט חשף היום שיותר מ-15 פיגועים סוכלו בתקופה האחרונה, והאשים את הממשלות הקודמות בהזנחה. הכתבה של יואב בורוביץ' ועמיחי שטיין. שבוע אחרי הפיגוע בבני ברק, עלו היום בני משפחתו של יעקב שלום זיכרונו לברכה לקברו. דודי ירד לגנו לערוגות הבוסם, לרעות בגנים וללקוט שושנים. דודי זה הקדוש ברוך הוא, ירד לערוגות הבוסם ללקוט שושנים. על פי ראש הממשלה בנט, בשבעת הימים האחרונים, מאז אותו פיגוע, נמנעו לא מעט פיגועים קשים. עד עכשיו כוחות צה"ל, שב"כ, משטרת ישראל, סיכלו יותר מ-15 פיגועים משמעותיים שתוכננו על ידי גורמי טרור ביהודה ושומרון ובשאר חלקי ישראל. נגענו ביותר מ-400 חשודים או אנשים שאי פעם היה להם קשר כזה או אחר עם דאעש או ארגוני ג'יהאד קיצוני. ראש הממשלה קרא היום לאזרחים להמשיך בשגרה, וגם ניצל את ההזדמנות לתקוף את ההפקרות לדבריו של הממשלה הקודמת. משך יותר מדי שנים, הביטחון האישי של אזרחי ישראל, מפשיעה חקלאית, דרך פשיעה בחברה הערבית, דרך טרור כזה או אחר, בשחיקה. אחרי שנים רבות שמשטרת ישראל הורעבה, אנחנו מתקנים בחיזוק אדיר, תקציבי, טכנולוגי וגם בתקנים ואנשים. מי שהצטרף לניסיונות להרגיע את השטח היה יושב ראש מפלגת רע"מ מנסור עבאס, שקרא לו לשפוך דלק על המצב הנפיץ. אמן ואמן מجتمعه فعليه ان يتحدث ويكتب بمسؤوليه عليه ان يفكر في اثر ما يكتب وما يفعل والا يعمل بوجهين
يحرض فيما يكتب وتكون كلماته كالوقود على نار الأزمات ثم يستنكر العنف ويتبرأ منه. ראיתי לנכון לתת לך תעודת הערכה, אני אותך בצוות סיור אופנוען. הבוקר הגיע השר לביטחון הפנים עומר בר-לב לתחנת משטרת בני ברק לפגוש את חברי יחידת האופנוענים ולהעניק תעודת הוקרה לרב סמל מתקדם עין שחיסל את המחבל בבני ברק. יחד עם רב סמל בכיר אמיר חורי זיכרונו לברכה שנהרג בקרב היריות. משפחה קולטת, מבינה מה קרה, כנראה שירה שם מכתב מאוד מרגש, הוא אמר לי אבא נצא איזשהו מכתב לאמיר. מבינים מה עשיתי, מה עשינו ביחד, שמרות הסרטון, הם קלטו כמה הייתי בסכנת חיים ולא תזור. השוטרים האלה, כמו גם אלפי אנשי כוחות הביטחון שנפרסו ברחבי ישראל בימים האחרונים, ימשיכו לשמור בתקופה הקרובה על כוננות גבוהה. וממש עכשיו מודיע שר הביטחון על אישור ההקלות לפלסטינים ברמדאן, כאן באולפן קרמל דנגור, כתבתנו בשטחים, על איזה הקלות אנחנו מדברות. כן, אז בתום הערכת מצב ביטחונית בהשתתפות כל בכירי מערכת הביטחון ובראשם כמובן שר הביטחון גנץ, הוחלט הערב אחרי שורה של התלבטויות ודיונים על ההקלות לפלסטינים בתקופת הרמדאן. אז אנחנו מדברים קודם כל על ההקלות המרכזיות שנוגעות לתפילות יום השישי במסגד אל-אקצה. איזו כניסה של איזה פלסטינים בעצם תתאפשר? אז כניסת נשים תתאפשר בכל הגילאים, כך גם לגבי כניסה של ילדים עד גיל 12, וגם לגבי כניסת גברים פלסטינים בגילאי 50 ומעלה, כלומר גם נשים, גם ילדים עד גיל 12 וגם גברים פלסטינים מגיל 50 ומעלה יוכלו להיכנס לישראל לצורך תפילות במסגד אל-אקצה בימי שישי, תפילות הרמדאן, ללא צורך בהיתר קיים. בעניין גברים פלסטינים בגילאי 40 ומעלה, אז הכניסה בעצם כפופה להיתר קיים, להיתר כניסה לישראל שכבר יש להם. בנוסף, לרגל הרמדאן, שר הביטחון גנץ אישר ביקורי משפחות בישראל לקרבה ראשונה לפלסטינים, תושבי השטחים, בימים ראשון עד חמישי. אז כאמור, כל ההקלות האלו מוחלטות הערב, והן כמובן כפופות למצב בהמשך השבוע ובהמשך חודש הרמדאן. תודה רבה, כרמל. תודה. נמשיך לאוקראינה. הנשיא זלנסקי אמר היום במועצת הביטחון של האום שרוסיה מבצעת את הפשעים החמורים ביותר מאז מלחמת העולם השנייה. בקרמלין ממשיכים להכריז שהיו מעורבים בפשעי המלחמה המבוימים לטענתם שתועדו בבוצ'ה ובאירפין וממשיכות לזעזע את שאר העולם. וכתב חדשות החוץ יואב זהבי ממשיך לעקוב אחר התיעודים שמגיעים משם. העיירה בוצ'ה, לא רחוק מקייב בחודש שעבר. טנקים רוסיים נראים היטב ברחובות, בצד ימין של המסך רוכב אופניים. הוא מתקדם אל פינת הרחוב, נעלם, ואז יורה לעברו לכאורה אחד הטנקים. כמה ימים חולפים ובאותה פינת רחוב נראית גופה לבושה בגדים אזרחיים ולצידה אופניים. התיעוד הזה, לטענת האוקראינים, מוכיח כי חרף החשותיה, רוסיה היא העומדת מאחורי מראות הזוועה מבוצ'ה. יהיה סופוטניקובי זנימקי. є можливість провести повне прозоре розслідування. Саме в цьому ми зацікавлені. Максимальний доступ журналістів, максимальна співпраця з міжнародними інституціями, залучення міжнародного кримінального суду, повна правда, повна відповідальність. Впевнений. בתמונת הלוויין הזאת שצולמה ב-19 במרס, פחות משבועיים לפני שהכוחות הרוסיים עזבו את בוצ'ה, תועדו לכאורה גופות של אזרחים באותם מקומות שבהם נמצאו על ידי הצבא האוקראיני לאחר הנסיגה של צבא רוסיה. אבל במוסקבה ממשיכים לטעון, הכל מבוים. The footage that we are being presented with, in particular in Bucha, on which I spoke, does not give us any doubt that that was a stage. That was a stage, and we will present more evidence on that tomorrow when we speak in the Security Council. נשיא אוקראינה ולודימיר זלנסקי נאם הערב בפני מועצת הביטחון של האום והאשים את רוסיה ברצח עם. На сьогодні саме внаслідок дій Росії на території моєї держави, на території України скуються найстрашніші воєнні злочини за увесь час після завершення Другої світової війни. Російські війська свідомо знищують в попіл українські міста артилерійськими авіаційними ударами.
מוקדם יותר הצטרף ראש הממשלה נפתלי בנט לגינויים בעולם על המראות הקשים בבוצ'ה, לאחר שכתבתנו כרמל דנגור שאלה אותו בעניין, אך לא נקב בשמה של רוסיה. האם אתה מכנה את הטבח בבוצ'ה כפשע מלחמה, והאם ישראל רואה ברוסים כאחרים לכך? כרמל, אנחנו כמובן מזועזעים מהמראות הקשים בבוצ'ה, מראות נוראים, ואנחנו מגנים אותם בכל תוקף. The images and testimony from Ukraine are horrific. Russian forces committed war crimes against a defenseless civilian population. I strongly condemn war crimes, these war crimes. בינתיים החל הצבא האוקראיני בפינוי התחמושת שהותירו הרוסים בבוצ'ה, בניסיון להחזיר את העיירה הזאת לסוג של שגרה. אך התושבים לא מצליחים להשתחרר ממה שהתרחש כאן בשבועות האחרונים. קיבלו יותר אברוני, איך פירו דן, איך פריקלו, רוסטרלילי. ועוד ווזלי בזה, איך רס פסיך ויבלי, רזילי פפויס. И еще зима ж была холодна, и а то 8 человек, які були а то за офісом. מחר צפויים שגרירי המדינות החברות באיחוד האירופי לדון בהטלת חבילת עיצומים נוספת, חמישית במספר על רוסיה. הפעם, לראשונה, עשוי גם משק האנרגיה הרוסי לספוג מכה. כן, ראש הממשלה ושר החוץ, שניהם מדברים היום על פשעי המלחמה באוקראינה, אבל רק השר לפיד מייחס אותם לכוחות הרוסים. חזרה עלייך גילי כהן, מה הסיבה? כן, רומי, אז תראי, זה גם נובע מכך שיותר ויותר תמונות זוועה נחשפו בימים האחרונים מבוצ'ה, שמראים את ההרס הרע ואת הנזק שנוצר במקום, וגם מכיוון שממש בשעות האחרונות מתקיים דיון במועצת הביטחון על אוקראינה, בין היתר עם גינוי חריף ונאום של זלנסקי סביב המתרחש בבוצ'ה. אבל הדברים וההבדלים ששמענו היום בין שר החוץ לפיד, שכאמור גינה את הפעילות הרוסית, אמר שזה פשע מלחמה, לבין הדברים של ראש הממשלה נפתלי בנט, שאומנם אמר שישראל וכולנו מזועזעים מהתמונות הללו, אבל לא התייחס במילה למי אחראי למעשים האלה, קרי לקוחות הרוסים. ההבדלים הללו אינם מקריים. ממה שאנחנו מבינים, בנט ולפיד היו מתואמים בגישות ובמילים השונות שננקטו ונשמעו, וזה ממש לא הפעם הראשונה. למעשה, לאורך כל המלחמה, לאורך כל המשבר הזה, אנחנו שומעים את שר חוץ לפיד מגנה יותר, תוקפן יותר כלפי הפעילות הרוסית, ואת ראש הממשלה בנט, שכזכור גם תיווך או ניסה לתווך בין הצדדים, קצת יותר מינורי בתגובות שלו, מבלי לציין את מי שאחראי ומבלי לציין את הפעילות הרוסית. תודה, גילי. ברקע אותן עדויות מחרידות מבוצ'ה, מחר ידונו באיחוד האירופי בחבילת עיצומים נוספת נגד רוסיה, והפעם, כבר הפעם החמישית צריך להגיד, גם שוק האנרגיה הרוסי על הפרק. מיכל רשף כתבת חדשות החוץ, זה היה מהלך שבאיחוד נמנעו ממנו עד עכשיו. נכון, מסיבות מובנות צריך לומר, באיחוד האירופי בעצם מקבלים שליש מהגז שלהם מרוסיה, רוסיה ספקית גז ונפט אדירה, ולכן נמנעו עד עכשיו כדי בעצם לא לפגוע בתושבים, בתושבי האיחוד האירופי. אבל מחר, 27 המדינות צפויות לדון בהצעה לאסור יבוא של, להטיל כל מיני מגבלות על יבוא של פחם מרוסיה. עוד כל מיני הצעות שנמצאות על הפרק, גם איסור על ספינות רוסיות לאגון בנמלים של האיחוד האירופי, אלא אם כן הם נוסעות מוצרי אנרגיה, מזון או חקלאות, עוד עיצומים על תעשיית ההייטק הרוסי. אבל אם אנחנו מתמקדות באיסור על יבוא של פחם, מדובר במהלך שצפוי לעלות לרוסים 4 מיליארד אירו בשנה. רק לשם השוואה, רוסיה מרוויחה 100 מיליארד אירו מהייצוא של הגז והנפט הרוסים שלה למדינות אירופה, כך שזה לא, זה לא באמת, נקרא לזה אולי מכה קלה בכנף, ובכל זאת, תקדים שהם כן מסכימים לעסוק בשוק האנרגיה. נאמר שגם ארצות הברית ומדינות ה-G7 צפויות להכריז על, מחר על שורת עיצומים נוספת, ובין העיצומים שיוכרזו מחר ככל הנראה גם על שתיים מבנותיו של נשיא רוסיה פוטין. תודה רבה, מיכל. תודה. בחזרה אלינו, אחרי שלושה לילות של מאומות אלימות בשער שכם כאן בירושלים, ויותר מ-20 עצורים, גם הערב, כוננות גבוהה שם, סולמן מסעוד כתבנו, יש לך גם פרטים מאחורי הנתונים האלה, על מי בעצם האנשים שנעצרו. נכון, רומי, אנחנו מפרסמים הערב פרטים על עצורים בגין הפרות סדר כאן בשער שכם מאז תחילת חודש רמדאן, מאז מוצאי שבת בעצם. ובואי נראה על המסך את אותם פרטים. אנחנו מדברים, רומי, על 26 עצורים
בגין הפרות סדר מאז מוצאי שבת. 16 מהם בגירים, 10 קטינים. ואם נדבר ככה מאיפה הם מגיעים, אז מרביתם, כפי שאפשר לראות, 22 ממזרח ירושלים, אחד מאבו גוש, 2 אזרחים ערבים שמתגוררים בערבה, ועוד שוהה בלתי חוקי אחד מחברון. אני יכול לספר לך, רומי, שהעצור הקטן ביותר, אנחנו מדברים על ילד בן 14 שמואשם בהפרות סדר, המבוגר ביותר הוא בן 42, אבל עוד דבר מעניין, ילד בן 9 עוקב לפני כמה ימים כאן על זריקת אבנים, והמשטרה פשוט שחררה אותו בתחנה מפאת גילו. אפשר גם להגיד, רומי, שלפחות נגד אחד יוגש כתב אישום בקרוב, אחרי שכבר הוגשה נגדו הצהרת תובע על ידי משטרת מחוז ירושלים. ואנחנו ליווינו את הצעירים כאן בשער שכם אתמול בלילה, רומי, במהלך המהומות. דיברנו איתם, ניסינו להבין מה מניע אותם להגיע לכאן ולהפגין. הנה הכתבה. את הקריאות האלה אפשר לשמוע כאן בשער שכם בכל ערב בחודש רמדאן, מפי אותם צעירים היושבים על האמבטיה המוכרת מול חומות העיר העתיקה. הם מגיעים לכאן בכל ערב, מבחינתם זה מקום בילוי, וגם כדי להשמיע קריאות מהסוג הזה. הניסיונות לראיין אותם מסתיימים לרוב באכזבה. חלק מהם נמנע מלהיראות מול מצלמות, חלק אחר, ובכן, עוין כל סממן ישראלי, גם אנשי תקשורת. ובכל זאת, אצל אלה שמסכימים להתראיין, מרגישים שהם מוכרחים להעביר מסר ברור. שער שכם, ירושלים, שלנו. احنا يوم يوم من رابط هون من رابط شو مش من رابط ندفع عن ارضنا هذا حماس המתח כאן מורגש. הצעירים ממשיכים לזרום לשער שכם, והם מתכננים להישאר כאן עד השעות הקטנות של הלילה. על חשיבות הנוכחות של השוטרים הם לא מוכנים לשמוע. لو انهم مش هون طبش فيهم اه هم يروحوا بس الشرطه بيقولوا هم هون لانه انتم بتسووا مشاكل لا هم اللي هم لاجوا احنا باب العمود لابوي هاي ضغط سيدي عمنا يرضى عليك هم جايين هاي لما يتحركش ومن يتحركش زي ما بقولوا المثل بده يلعب مع الولد بده يستعمل خراميشه اتفخ هجيلين كان نا بين 9 ل 30 كمات كולם اجاب لو مدبرين عبريت العبريت كان بشعر شخم هي صفه مغونه אבל מצאנו אחד שיודע למלמל כמה מילים. ירושלים שלנו, לא שלהם. של הערבים, לא של היהודים. באב עמוד שלנו, לא שלהם. שוטרים דוברי ערבית מגיעים לכאן כדי להרגיע את הרוחות ולבקש מהצעירים להפסיק את הקריאות. הניסיונות נכשלים, והצעירים הערבים צועלים. השטח מתחיל להתחמם אחרי שהשוטרים פינו את הצעירים שהשמיעו קריאות לאומניות, זיקוקים נורים לעבר השוטרים. המשטרה ממשיכה לשמור על איפוק ומאפשרת למי שסיים את התפילות ממסגד אל-אקצא לעזוב את העיר העתיקה. זריקת הבקבוקים לעבר השוטרים נמשכת. זריקת הבקבוקים לעבר השוטרים נמשכת. והמשטרה מחליטה אחרי שעות של איפוק שזהו, מתחילים מעצרים. אחרי כל פינוי הצעירים חוזרים, ומשחק החתול והאכבר בין המשטרה לבינם נמשך עד חצות. בשער שכם לא תמצאו רק מתיחות, אלא גם מופעים. צעירים המנסים להרשים את הסביבה בריקודים, בתקווה למחיאות כפיים. בחצות כולם מתפנים, גם השוטרים, אוגרים כוחות לערב הבא, שלא ייראה שונה במיוחד מהלילה הזה. אנחנו מירושלים לנגב. הזמר עידן רייכל מבקר היום בחריפות את ההפקרות בנגב. בפוסט בפייסבוק הוא מספר לעוקביו איך הורד באלימות מהכביש בדרך לאילת על ידי בדואים. איציק זוארץ כתבנו בדרום. זה פוסט שמקבל הרבה מאוד חשיפה בשעות האחרונות. מה התגובות שהוא מקבל?
כן, רומי, תראי, פוסט שמעורר באמת סערה גדולה, הופך להיות ויראלי, זוכה להרבה מאוד שיתופים, כמובן, מתושבי הדרום, כי זאת הפעם הראשונה, אני חושב, רומי, שאמן בסדר גודל כזה, איש מפורסם בסדר הגודל של הזמר עידן רייכל, משתף את התחושות שלו ומזדהה עם תושבי הדרום, אומר, הדרום פרוע, וכך עידן רייכל כותב בפייסבוק, פעמיים בשבוע אני נוהג לא חזור לאילת, פעמיים בשנה האחרונה הולצתי לרדת מהדרך בגלל נהגים בדואים מאיימים, אלימים, תחושת חוסר העונים איומה למשטרה, בגלל המרחקים העצומים לא מתאפשר לשלוח ניידת במהירות, כל אלה משאירים אותך עבוד במדינה שלך, המאבק להחזרת השליטה מוסיף עידן רייכל, הוא לא פוליטי, אני מרגיש שהנגב הוא באמת מערב פרוע בשליטה מוחלטת של עבריינים בדואים או סתם בריונים. דברים נוקבים מאוד, רומי, שכותב הזמר עידן רייכל, והתושבים כאן משתפים את הפוסט הזה, מרוצים מאוד, כאמור, שאיש בסדר הגודל שלו מזדהה עם הדברים שלהם, מרגיש גם הוא שהנגב כאן פרוע. תודה רבה, איציק. הרעלה בארומה. הגבר ששתה חומר רעיל בחוס תה שלשום עדיין מורדם ומונשם בבית החולים. בסניף המדובר ברעננה, הסגרו הערב ל-48 שעות כדי לחדד הנחיות לעובדים, אבל בסניפי הרשת ברחבי הארץ עסקים כרגיל. סיוון סיסאי ואופר חלפון כתבנו ביקרו היום בכמה מהסניפים האלה. בבית החולים מאיר בכפר סבא עדיין מאושפז הגבר בן ה-50 שהורעל בעקבות שתיית משקה שנמהל בטעות בממס שומנים בסניף ארומה בקניון רננים שלשום. מצבו של הגבר שהושפז בבית החולים לפני יומיים הוא קשה אבל יציב. הוא מורדם, הוא מונשם ביחידה לטיפול נמרץ, והוא אמור לעבור סדרת בדיקות נוספות שתאריך את מידת הנזק שנגרם לעברי מערכת העיכול, ובהתאם לממצאים אנחנו נחליט על המשך הטיפול. היום בצהריים, בשעות שאמורות להיות עמוסות, הסניף היה ריק יחסית. הנהלת הרום הערכה תחקיר בניסיון להבין כיצד התרחשה הטעות. מישהו נקז על פי התחקיר, העובד חשב כי מדובר בחוס מים. הוא נחקר במשטרה ושוחרר בתנאים מגבילים, אחרי שנמצא כי לא הייתה כוונה תחילה במעשיו, אלא טעות אנוש. מה הוא שתה? היום, כשהגענו לסניף, שאלנו אם הנהלים חודדו, ואם אפשר להיות רגועים כשמזמינים משקה. תגיד מה, זה הסניף שהיה פה את הבלגן? אני יכול להיות רגוע? הכי רגוע בעולם. העובדים ניסו לשדר עסקים כרגיל, אבל מהר מאוד ארומה פרסמה הודעה ולפיה הסניף ייסגר ל-48 שעות לצורך הדרכת העובדים וחידוד נוהלי בטיחות מזון. לחדר אנחנו תמיד בחודדים, לא... לא, אבל אחרי מה שהיה אתמול, זה אנשים לא פוחדים. הנה, יוצאים עדיין. באים? באים. שואלים? נוסף על כך, בעקבות תחקיר האירוע, הודיעה הרשת כי חודדו נוהלי השימוש בחומרי ניקוי בכל הסניפים ונכנסו לשימוש פריצרים חתומים שרק בהם יותר השימוש במסירי שומנים. אנחנו לא נביא לכם את האקולוגית האור, מסיר שומנים. יש חדר כלים שהכל שם. לגבר המאושפז בבית החולים מאיר זה כבר לא יעזור. זה יכול לגרום החל מקרע או נקב במערכת העיכול, וזה גם יכול לגרום לנזקים בטווח ארוך. המקרה משלשום מעמיד שוב למבחן את הפופולריות של רשת ארומה, ואולי דווקא בגלל החיבה של הישראלים לרשת, היא תצטרך להשקיע הרבה יותר בחידוד נעולי בטיחות המזון. שימו לב לעדכון הקורונה הערב. בשבועות האחרונים התגלו עשרות טעויות בבדיקות אנטיגן שנלקחו בבתי חולים ובבתי אבות, טעויות שהכניסו אנשים בריאים לבידוד וגם לחרדה מיותרת. פולס פוזיטיב. ערב טוב, קטי דור, ראש תחום הבריאות, פרסום ראשון שלך. איך זה קרה? כן, שלום רומי. אכן מדובר באחת מערכות האנטיגן של אחד הספקים שעובדים עם משרד הבריאות, ושמשרד הבריאות גם אישר את הערכות שלו, והתגלה בימים האחרונים שמדובר בהרבה מקרים של פולס פוזיטיב, כלומר אנשים שקיבלו תשובה חיובית, כאילו הם מאומתים, והם בעצם לא מאומתים. הערכות האלה נמצאות גם בבתי חולים וגם במגן אבות ואימהות. יש שלושה בתי חולים ששמו לב בימים האחרונים שהם עשו בדיקות כאלה לאנשים שנראו להם בריאים, הם קיבלו תשובה חיובית, גם באסותא אשדוד, גם באיכילוב, גם בהדסה זה קרה, וכשהם עשו להם בדיקת PCR הם ראו שהם שליליים, הם פנו למשרד הבריאות ואמרו שיש טעויות בערכות האלה.
יכול להיות שיש עוד הרבה מאוד אנשים, כי בדרך כלל לא צריך לעשות בדיקת PCR כשיש בדיקת אנטיגן חיובית לפי ההנחיות. יש בדיקת אנטיגן חיובית, נכנסים לבידוד, לכן היקף התופעה הזאת עדיין לא ידוע ובודקים אותו במשרד הבריאות. אנחנו כמובן מבקשים תגובה ממשרד הבריאות, והם כמובן מאשרים את המידע הזה שאנחנו מפרסמים ואומרים. אכן למשרד הבריאות דווח ממספר מוקדים על ממצא חיובי כוזב בשימוש באחת מערכות האנטיגן. משרד הבריאות פתח בבדיקה והורה על הפסקת השימוש בערכה הזאת עד לסיום הבדיקה. המידע נמסר ליבואן, והשאלה הגדולה, רומי, כמובן, כמה אנשים קיבלו תשובה חיובית כוזבת וכמה אנשים נשארו בבית סתם כשהם לא בעצם, כשהם לא מאומתים אלא בריאים לגמרי. תודה, קטי. תודה. אושר היה רק בן 18 כשנמצא בוקר אחד על הרצפה בלי הכרה בחדרו במעון לאנשים עם מוגבלות ברמלה. מותו נקבע בבית החולים זמן קצר לאחר מכן. זה קרה לפני שבועיים, ועד עכשיו לא ברור מה קרה באותו הלילה ואיך זה שאף אחד לא שם לב בזמן אמת. נטלי מתוקו, כתבתנו, חיפשה תשובות וחזרה אל המעון עם אחיו של המנוח, מצוידת במצלמה נסתרת. הנה הכתבה שלה. ככה היה, פה. פה על הרצפה, ככה? פה. עם הפנים לשם? לא. כן, כן, הפנים לפה. אבא שלו פה, ככה, שוכב על הגב. איפה שראיתי. עוד לא עבר חודש מאזמותו של אחיו, ולפני כמה ימים חזרנו עם אביאל למעון שבו התגורר אחיו, ובו גם מצא את מותו, כדי לנסות להבין מה בדיוק קרה. אני, שהוא יוצא הביתה, אני אצלו יושן איתו 24 שעות, הוא יושן לידי במיטה שלי. איך אתם לא שומרים עליו? אתם במקום שצריכים לשמור עליו. הוא פה בגלל שאתם צריכים לשמור עליו. לפני כשבועיים בשעות הבוקר הם קיבלו שיחת טלפון דחופה. אושר עומר, אחיהם הקטן, פונה לבית החולים. רק כשהגיעו, הבינו שהוא כבר איננו. קפצתי מהמיטה, איך שאני, רצתי לאוטו, נתתי פול טיים לבית חולים. ראיתי כבר את אחי שמה, והבנתי כבר, לפי הפרצופים, הבנתי כבר מה קרה. הלכתי לאחי, ואז ראיתי אותו קצת שוכב, ורציתי להרבן איתו במילים האחרונות שאמרתי לו, פרקתי לו את כל מה שאני חושב, ואני צריך אותו, ואני קשה לי קצת, קשה לי בלעדיו. הייתי ניסר, ממש ניסר, בא אליי הרופא, הודיע לי שהוא נפטר. זמן קצר אחרי הלוויה הם מקבלים שיחת טלפון, ובה מבינים שייתכן שמותו של אושר יכול היה להימנע. תוך כדי השיבה, קיבלתי שיחת טלפון מזה, אחד מאנשי הצוות, שסיפר שהילד שהיה איתו בחדר, שמע שהוא קיבל אפילפסיה. אתה ישנת על האדומר וזה, אתה יכול לספר לי מה היה? אומר לי כן, ישנתי על האדומר, הרגשתי שהמיטה רועדת, קופצת. ואז ירדתי למדריכה ואמרתי לה, משהו עם עומר לא בסדר, המיטה קופצת. אז היא אומרת, בשביל זה אתה מהיר אותי, תעלה מהר לישון. ואז הוא נפל למיטה, לרצפה. ואז כאילו בבוקר באו אליו, אני לא הבנתי מתי זה קרה. כשרצו להעיר את הדייר הם העירו אותו, וראו שהוא לא, הדופק שלו איתי, או שבכלל אין לו דופק. ואז הזמינו משטרה ואמבולנס. שותפו לחדר של אושר עומר סיפר בפירוט על מה שירה באותו לילה, אבל במעון טוענים שאין משמעות לדברים שהוא מספר בגלל המוגבלות שלו. הורד, הייתי שורד, נפל. אמרתי למה תצא? רק בשעות הבוקר, כשמתחילים אנשי הצוות להשכים את הדיירים, הם מוצאים את אושר עומר שרוע על הרצפה בלי הכרה, אז מתחילים לבצע בו החייאה. לא היה לו דופק, אז התחלתי לעשות לו החייאה, מתקשר, שם על הרמקול, התקשרתי למנהל, דחוף להגיע, התקשרתי למרפאה, דחוף להגיע, התקשרתי למד"א, תוך כדי ככה ביקשתי ממד"א גם, לא לנתק אותי, כי ידרוך אותי. תוך כל, אמרתי לה, כל דקה זה קריטי. על פי נועלי משרד הרווחה והמעון עצמו, בכל שעה עגולה אמור היה איש צוות לבדוק את מצבו של אושר עומר. כעת מבקשים אחיו להבין מה אירע בדיוק באותו הלילה, ואיך קרה שאחיהם הצעיר נפל מהמיטה אחרי התקף חמור, ואיש לא שם לב לכך עד שעות הבוקר. הפקירו אותו, השאירו אותו ככה, שיש להם מדריכה שאמורה להיכנס כל רבע שעה, חצי שעה, להיכנס כל פעם ולהסתכל מה עם הילדים. כעס, כעס ענק. אני הבאתי לכם את האחי הקטן, את האוצר שלי, כאילו, מישהו שאני באמת הכי אוהב אותו. זה קשה כי אתה... כי היה במקום שצריך לשמור עליו ולא שמרו עליו.
אושר עומר זיכרונו לברכה ואחיו ליאור ואביאל היו כמעט בלתי נפרדים. המצב בבית לא היה קל, לכן הם גדלו במשפחות אומנה, כשהם תמיד שם אחד בשביל השני. אני לא מכיר את החיים שלי בלי... בלי ה... מי השלוש שאנחנו, תמיד כאילו, אנחנו תמיד... תמיד הרגשנו לבד, תמיד היינו צריכים לשמור אחד על השני, לא משנה מה. זה היה לפסח, מתקיבל התקף אפילפטי ונפל. ישבנו בבית חולים, והוא היה מבואס. לא בשבילו, בגלל שהוא חטף את הבעיה בבית חולים, מה מבואס בשבילי? אם אבל הנה, עכשיו אנחנו לא חוגגים ליל הסדר. אמרתי לו, הנה, אנחנו נחגוג ליל הסדר ביחד, אני ואתה, נעשה ליל הסדר פה, בבית חולים, ביחד. אחי הגיע ופתחנו זה, ושמו מצות, ועשינו סוג של אגדה. חצי מה שזכרנו, חצי מה שזכרנו, כי לא היה לנו הרבה, לא היה לנו את הספרים. התחבקנו שלושתנו ממש ככה, התחבקנו ממש חזק, ואמרנו, וואלה, אנחנו שותפים, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו נעשה אותם ביחד. רק לפני כשנה הם הגשימו חלום. ליאור ואביאל שכרו יחד דירה קרוב לבני משפחתם, ואושר, שהיה במעון בגליל, הצליח לעבור לבית עדן ברמלה, וכך להיות במרחק נסיעה קצר מכל קרובי משפחתם. התחושה הייתה שסוף סוף הם מתאחדים עם כולם. אנחנו בתור ילדים חווינו שכולם אמרו איכשהו קובעים לנו על החיים. אם ישאל אותנו, בלי לשאל אותנו, קובעים לנו על החיים. ותמיד אנחנו רצינו שאנחנו נהיה, שיהיה לנו את השקט שלנו, שיהיה לנו את הרגע של המשפחתיות שלנו, שיהיה לנו את הבית, את הקורת בית. למשל שהזכרנו את הדירה, אני ואביאל ביחד, אושר היה הכי מבסוט בעולם. הוא אומר, יש לנו דירה שלנו ביחד, יש לנו את ה... הנה, אנחנו סוף סוף ביחד, סוף סוף. לחשוב שזה כאילו, חווינו זה בקטנה, כאילו, שבת פה, שבת שם. כאילו, עדיין לא... רציתי את זה, רציתי זה עוד. רציתי עוד. גם אושר רצה עוד. אחי, גם אביאל רצה עוד. רצינו זה עוד, כי ראינו שאנחנו עוד שנייה, אנחנו ביחד, כולנו ביחד, סוף סוף. ממשטרת ישראל נמסר, מיד עם קבלת התלונה נפתחה חקירה במשטרת ישראל, ובסיומה הועברו כל חומרי החקירה וממצאיה לעיון הפרקליטות ולהחלטתה כמקובל. משרד הרווחה והביטחון החברתי מוסר, אנו משתתפים בצער המשפחה, האירוע נמצא בחקירת משטרה והעובדת הושעתה עד לסיומה. מפקחי המשרד יפעלו מול ארגון בית עדן אשר מפעיל את המסגרת בהתאם לממצאי החקירה. ויש גם תגובה ממעון בית עדן, המקרה נחקר על ידי המשטרה, טרם הובאו לידינו מסקנות החקירה, איננו יכולים להתייחס לאירועים המתוארים בכתבה מאחר והם מבוססים על השערות. העובדה היחידה הידועה לנו נמסר מהמעון היא שהאמבולנס שהוזמן למקום הגיע רק אחרי 40 דקות שהיו קריטיות להצלת חייו של עומר. ואם יתברר שהמדריכה פעלה שלא על פי הנהלים, נמצא איתה את הדין. רק נציין שבמד הטוענים שהאמבולנס הגיע למעון בתוך 13 דקות, לא כפי שטוענת הנהלת המעון. מאומה מתועדת בכנס של תקווה חדשה אמש, כשאחד הפעילים הפריע לנאומו של יושב הראש גדעון סער כמחאה. בתגובה הוא נגרר חוצה מהאולם ותועד כשהוא מוכה בידי פעילים אחרים. העיתונאי שניסה לצלם את האלימות נדחף גם הוא. ירה שפירה, כתבתנו, שוחחה איתו. התפרצויות של מוחים בעיצומם של כנסים פוליטיים הן לא דבר נדיר. אם התנועה האסלאמית בתוך הממשלה, גדעון, אם התנועה האסלאמית, אתה נשבעת לנו, אתה נשבעת לנו לפני הבחירות. די, סתם עושה השגה. עושה השגה, תוציא אותו. זה השגה. לא לכבד את המוחה, לא צריך להיגרר לפרובוקציות. אבל בכנס תקווה חדשה אתמול לא בדיוק כיבדו את הפעיל המוחה. אנשי המפלגה גררו אותו החוצה בידיו וברגליו. וגם אחרי שכבר היה מחוץ לאולם נמשכה האלימות נגדו. מה זה האלימות הזאת? איפה הדמוקרטיה? אני לא מתביישת. את התיעוד הזה צילם עיתונאי שהיה במקום, חזקי ברוך מערוץ 7, ובכך הפך גם את עצמו למוקד. אני עיתונאי ואתה תיתן לי לצלם. אתה מרביץ לי. אני לא מרביץ, אני מתקדם. אתה מרביץ לי, שוטר! שוטר! הם קולטים שאני מצלם אותם,
שמים לי יד על המצלמה, הם מתחילים לנסות לדרדר אותי ולגלגל אותי במדרגות שהיו שם. אני מתחיל לקבל גופים לבטן. לדבריו, מי שהקו אותו ואת הפעיל הסורר היו חברי מפלגה, והם גם מתועדים עם תגים של תקווה חדשה. הוא סיפר לי שהוא פעיל המפלגה, הוא תומך בשר גדעון סער. הוא כמשפחה שכולה מאוד כואב לו על בעצם על ההליכה של מפלגת תקווה חדשה יחד עם רם. והתגובה של המפלגה מאכזבת אותו. היה שם אדם שצעק והפריע לכינוס באמצע ונצמד ונשכב על הרצפה. אני מבין שזה אדם שסדרתית מגיע לכל מיני כינוסים. איש ליכוד? הליכוד שלח אותו? אין לי מושג, אין לי מושג. הוא הפריע והוצא מן האולם. השר גדעון סער התקשר אליי, אמר שהוא מתנצל, אמר שהאירוע יתוחקר. ביקשתי ממנו ומהמפלגה להוציא הודעה קצרה, פשוטה, שאין מקום לאלימות. עדיין ההודעה הזאת לא יצאה. ההודעה שכן יצאה מהמפלגה אומרת כך, האדם שהסתנן לכנס פונה מהאולם על ידי אנשי ההפקה, לא הורחק אף עיתונאי מהכנס, כל היבטי התקרית מאמש ייבדקו ויופקו ממנה לקחים. הדברים מתועדים והם מנוגדים להודעה שהם הוציאו. אני עיתונאי ואני אצלם, אתה לא תסכימו את זה, אני עיתונאי ואני אצלם. ואם כך, אולי הלקחים בעבור המפלגה טרם הופקו במלואם. אחד מרגעי השיא הצפויים במשפטו החוזר של רומן זדורוב יגיע מחר. לדוכן העדים יעלה דוקטור חן קוגל, ראש המכון לרפואה משפטית, שיעיד לטובת ההגנה בסוגיה שבלב המשפט. עקבת הנעל שנמצאה בזירת הרצח ואינה שייכת לזדורוב. חן ביאר כתבנו עושה סדר וגם מביא פרטים חדשים. מחר בבית המשפט המחוזי בנצרת, רגע דרמטי נוסף במשפטו החוזר של רומן זדורוב. עדותו של ראש המכון לרפואה משפטית, דוקטור חן קוגל, הראיה שהובילה למשפט החוזר תהיה בפעם הראשונה במוקד הדיון. הנקודה המשמעותית ביותר בחוות הדעת של דוקטור קוגל נוגעת לעקבות הנעליים הזרות, אלו שמוסכם שאינן שייכות לרומן זדורוב, ומסרטטות לכאורה מסלול מעבר אל תא השירותים השכן, ששונה לחלוטין מהאופן שבו זדורוב יצא מהתא כששחזר את הרצח. עד היום קיבלו רוב השופטים את ההנחה שהעקבה הזאת נוצרה לאחר הרצח על ידי אחד האנשים שהזדמנו אל הזירה ולא הותר. אבל ההגנה טוענת בחוות הדעת שסיכוי קלוש שהעקבה הוטבעה בזמן מציאת הגופה 5 שעות לאחר הרצח, מכיוון שכתם אדם הזה שנמצא מעל העקבה יכול היה להצטבר רק על ידי הרוצח עצמו בזמן המעשה, או על ידי הזזה משמעותית מאוד של הגופה, מה שלא עולה מעדויות אנשי הרפואה שפעלו בזירה ועמדו על כך שפעלו בעדינות וזהירות יתרה. הפרקליטות תטען שלא ניתן לקבוע שאדם לא הגיע ממקור אחר, למשל הבגדים או השיער של תאיר האדם המנוחה. קוגל גם מערער על שתי נקודות שבהן נראה שמומחה התביעה דוקטור קונסטנטין זייצב הסתבך בהן על דוכן העדים. זייצב, בניגוד לעמדת קוגל מנהלו במכון לרפואה משפטית, העיד שהרצח התבצע בשתי ענפות סכין בלבד, בהתאם לחלק מהשחזורים של זדורוב. בנוסף, יש עד כה גם שני עדים שטוענים שראו דם זולג מהגופה גם לאחר מציאתה, אחד מאבות הבית של בית הספר והרופא שחתם על תעודת פטירתה של תאיר. זייצה וקוגל חלוקים גם בשאלה האם ייתכן שפצע שנמצא על כף ידה של תאיר עדה הוא פצע הגנה. זה משמעותי, מכיוון שזדורוב לא התייחס לפצע הזה בשחזור שלו, וקוגל כתב רק בחודש האחרון תוספת לחוות הדעת שלו שעוסקת בדיוק בעניין הזה. זה קרה בעקבות אחד הרגעים הכאוטיים במשפט עד כה. אני רק רוצה לומר לך שתתבייש לך. תתבייש לך. תתבייש. זייצב סתר על דוכן העדים את הקביעה שלו עצמו שהפצע בכף היד נגרם לאחר המוות. לאחר שהוא עמד על הסתירה, טען שייתכן שאדם ירים את ידו להתגונן מפני תוקף גם לאחר שכבר אינו בחיים. הדברים התקבלו בתדהמה על ידי השופטים וגם בהערות ציניות מצד סנגורו של זדורוב. פתאום כשהפרקליטות הבינה שיש איזו סכנה מבחינתה שרומן יזוכה בגלל העקבות הזרות הללו שהובילו למשפט חוזר, פתאום הם עשו תפנית פרסה, וכמו ילדים הם שוברים את הכלים, זה לא עקבות זרות, פתאום אומרים זה לא עקבות זרות.
העדות של דוקטור חן קוגל נוגעת גם בנושאים נוספים. יש כאן ניסיון לסתור את שחזור זדורוב באמצעות ממצא שנוגע לשלפוחית השתן של תאי רדה, ויש גם נקודות מחלוקת נוספות שכבר עלו בערכאות קודמות והיוו קרקע פוריה לוויכוחים בשנים האחרונות, להב הסכין, חד או משונן, וכיוון חתך הסכין, אבל לפי הערות השופטים עד כה, ספק אם יהיה בכוחן של אלו לבדן להכריע במשפט הזה. בתחנת החלל בפלורידה נשלמות ההכנות לשיגור טיסת החלל המסחרית שבה השתתף גם הישראלי איתן סטיבה. נתן גוטמן שלנו כבר השלים את ההכנות שלו לקראת יום שישי, אבל עדיין לא בטוח שלא יהיו עוד עיכובים, נתן. כן רומי, שם המשחק עכשיו הוא למצוא בדיוק את התזמון המתאים. כרגע השיגור הזה מתוכנן ליום שישי בסביבות השעה 6 בערב לפי שעון ישראל, אבל בשביל זה צריך שיקרו כמה דברים. קודם כל שמזג האוויר שעכשיו הוא שמשי אבל יהפוך עוד מעט לסופות ברקים שהוא יישאר בסדר באותו חלון זמן. שני, צריך להתאים את זה עם השיגורים האחרים. אנחנו רואים כאן מאחור, על כאן השיגור, יש חללית אחרת גדולה של נאסה. החללית הזאת צריכה להשלים את הניסויים שעורכת עכשיו בלי בעיות, לפנות את המקום, ואז אפשר יהיה בכאן השיגור הסמוך אליה לשגר את החללית שבה יהיה צוות, שכולל גם את איתן סטיבה הישראלי השני שיצא לחלל. הם מתכוונים לשהות בתחנת החלל הבינלאומית שמנוהלת בשיתוף פעולה אמריקני-רוסי. בעצם זה המקום היחיד עלי אדמות, בעצם לא עלי אדמות, ביקום כן. כולו, שיש כרגע שיתוף פעולה בין אמריקנים לרוסים, והצוות יוכל לפגוש את שניהם כאשר הוא יגיע לשם, כאמור, בהנחה שכל התנאים יאפשרו שיגור בזמן. איתן סטיבה, שעמו שוחחנו ממקום הבידוד שלו, שנמצא לא רחוק מכאן, אומר, השהות הזאת שניתנה לי דווקא עוזרת להתרכז ולהשתפר. העיכובים האלה אינם מזיקים דווקא. הנה הכתבה שהכנו עם איתן סטיבה, בני משפחתו וחבריו, לקראת השיגור. אנחנו ממש מוכנים. הכל מוכן לשיגור, אבל עכשיו זמן הדחיות. כל יום מביא עמו עוד עיכוב בשיגור. הזמן הזה שהוסיפו לנו לבידוד הוא דווקא נותן לנו מרווח להשביח את הלימודים, את העבודת צוות, לעבור על עוד דברים שוב ושוב. יש לנו הזדמנות לשאול שאלות, לעבור על התהליכים. איתן סטיבה, מי שיהיה לישראלי השני שיטוס לחלל, לא מתחרט על ההחלטה לרכוש כרטיס טיסה לנקודה הרחוקה ביותר שאפשר. יש איזושהי תחושה עכשיו של הרגע האחרון, של בכל זאת איזה פחד, חשש, מחשבה מחודשת על כמה זה היה כדאי? מבחינת פחד, ברור שיש קצת פחד. אתה לשבת על בראש של טיל 22 קומות מלא ב-500 טון דלק וחמצן נוזלי, זה מסוכן. אבל כל מערך הבקרות הוא מאוד משמעותי. מחר תתקיים החזרה הגנרלית. החללית תוסע אל כאן השיגור. אנשי הצוות יתרגלו שוב כניסה לרכב השיגור. בפלורידה כבר מלווים את סטיבה, איש עסקים ולשעבר טייס חיל האוויר, בני המשפחה והחברים. אבל כל זה לא היה קורה בלי האיש הזה, האסטרונאוט גרי ריסמן. שלום. ערב טוב. And that's better all the Hebrew I got. So for maybe מה נשתנה הלילה הזה. האסטרונאוט הוותיק הזה, שעשה כמעט כל משימה בחלל, היה חברו של אילן רמון. מאז הוא מחויב למשימה נוספת. שיגור ישראלי נוסף לחלל. He was friends with Elon. They flew together. They were squadron mates. Just a second. האסטרונאוט הקשוח מתמלא דמעות כשהוא נזכר במשפחת רמון. דרכם הכיר את איתן סטיבה, וברבות הימים עשה את החיבור. So yeah, so Yevtok and Tala here, and they wanted me to tell you that. Because they said that it's hard for them to be here. And they said they wouldn't be here if it was somebody else. בסופו של יום מדובר במיזם עסקי. סטיבה ושותפיו לטיסה בחללית נדרשו לשלם כ-55 מיליון דולרים לאדם. האם זה אומר שהטסים הם ממש אסטרונאוטים או רק תיירי חלל עשירים? המשתתפים לא אוהבים את הדיון הזה. You're talking about this sending the message to people that space is accessible, but isn't it also sending a message that it's accessible for the rich? I think the more activity we create in space, it creates more things that need to be done in space, which then drives the need to put more people in space.
מי שמלווה את סטיבה לכל אורך הדרך היא הבת שיר. באיזה יום נפרדת מאבא שלך לפני שהוא נכנס לבידוד? זה היה לפני כשבועיים, שבוע וחצי, כן. שיר סטיבה, רופאה במקצועה, עזבה הכל ובאה עם המשפחה ליוסטון, לא רק כדי לתמוך באבא, היא גם עברה את כל ההכשרה כדי להיות טייסת חלל חלופית, למקרה שסטיבה לא יוכל לטוס. והיית מוכנה? את במצב כיום שאם היו קוראים לך להיכנס לחללית, היית יכולה לעשות את זה? כן. אבל לא היה רגע שאמרת, נו, זה יהיה נחמד אם אבא יקבל איזה צינון קל ויקראו לי להיכנס. לא, כן היה רגע שאמרתי, אוקיי, בוא נעשה תוכנית, איך אני טסה. ומתי אני טסה. אבל שוב, השבילים עוד רבים, נראה איפה נצעד. הכל מוכן לשיגור ביום שישי, אבל בשלב הזה כולם כבר למודי דחיות ועיכובים. נתן גוטמן בפלורידה. עכשיו לפטנט הישראלי הייחודי שיסייע להילחם בזיהום הגלובלי ויכול לצמצם את השימוש בדלקים מזהמים. בדוח האקלים שפורסם אתמול מזהיר שוב האום מההשלכות בלתי הפיכות בעניין פליטת גזי החממה. אז טכנולוגיה חדשה של מימן ירוק שפותחה כאן תנסה למזער את הנזק. איתי שיקמן כתבנו לענייני טכנולוגיה על מה שיכול להיות הדלק של המחר. הבשורה פה היא מימן נקי זול. בהינתן שנעשה את מה שאנחנו רוצים לעשות, החברה הזאת זה אחת מאותן חברות שמשנות את העשייה, שמשנות את העולם. אם H2Pro תצליח, אז פרס נובל בהחלט על השולחן. הסיפור שתשמעו מיד הוא על גילוי ישראלי, שאותר כמעט במקרה במעבדות הטכניון, הפך לחברה מסחרית שכבר גייסה יותר מ-100 מיליון דולר, וייתכן שיביא לשינוי אדיר בשוק האנרגיה שמניע את העולם. הטכנולוגיות הקיימות היום לייצור מימן ירוק קיימות כבר למעלה מ-100 שנה. הבעיה בטכנולוגיות האלה שהן משתמשות בחומרים מאוד מאוד יקרים, וגם התהליך שלהם הוא מאוד מאוד לא יעיל. הטכנולוגיה שלנו, מה שייחודי בה, היא שהיא מסוגלת לפרק את המים ולייצר את המימן הירוק עם כמות הרבה יותר קטנה של חשמל לעומת הטכנולוגיות האחרות, מה שיאפשר למימן שאנחנו נייצר להיות הרבה יותר זול. רק אתמול פרסם האום את החלק השלישי של דוח האקלים שלו, ובו קריאה ברורה. את רמות פליטת הפחמן בעולם יש להוריד לאפס עד לאמצע המאה, זה עכשיו או לעולם לא, זעקו המדענים. אנחנו רוצים וצריכים, תוך זמן מאוד קצר, להגיע למערכת תעשייתית, וזה צריך לקרות מהר לא רק בשבילנו ובגללנו, בשביל שהעולם יוכל לעבור מדלקים פוסיליים ומזהמים לדלקים נקיים. לא לדאוג, זה ממש לא שיעור במבוא לכימיה, אבל כדי להבין מה זה המימן הירוק שמדברים עליו כאן, הנה ב-30 שניות כמה נקודות חשובות שצריך להסביר לפני שנתקדם. מימן הוא יסוד כימי. כולם יודעים שאם חמצן הוא מרכיב את טעם החיים, המים שלנו, מימן הוא גם מקור אנרגיה לתעשייה. רוב כמעט מוחלט של מה שקיים בשוק היום הוא מימן אפור, כלומר מיוצר בשיטה מזהמת הנעזרת בגז טבעי או דלקים שפולטים פחמן. על כל קילוגרם של מימן שמיוצר, נפלטים כ-10 קילוגרמים של פחמן מזהם לאטמוספירה. לשיטה הזו יש תחליף, המימן הירוק, שמופק ממים וממקורות נקיים. הבעיה שכיום רק 2% מהמימן בעולם מיוצר בדרך הזו, מהסיבה הפשוטה שהיא נחשבת ללא כדאית, מפני ש-30% מהאנרגיה המופקת הולכת לאיבוד בתהליך הייצור. פה מגיעה המהפכה. התהליך שאנחנו פיתחנו למעשה משנה לגמרי את כללי המשחק. אנחנו עושים לכאורה את אותו תהליך, אבל בסט פרמטרים שונה לחלוטין, שנותן לתהליך החדש שפיתחנו יתרונות מאוד משמעותיים, הן מבחינה של ניצולת אנרגטית, שזה פרמטר מאוד מאוד חשוב, באופן שמאפשר לנו לעשות סקיילינג, להגדיל את הכמויות בצורה הרבה יותר מהירה וצורה יותר יעילה מאשר התהליך הקונבנציונלי. גידי גרדר ואבנר רוטשילד, שני פרופסורים ותיקים מהטכניון, הם שחתומים על הגילוי הזה. אנחנו באנו פה עם תהליך שמסוגל להעלות את היעילות הזאת למעל 90%. השאיפה שלנו היא להגיע ל-95%. ההמצאה הזאת של הטכניון ויישומה המתקרב ב-H2Pro הישראלית תהפוך אולי את המימן לדלק הפופולרי של העתיד. אני מקווה שבתוך 10 שנים כבר נראה מעבר רציני יותר, לפחות בסקטור של הרכבים, למימן במקום בנזין. כבר היום יש מכוניות מימן שנוסעות על הכבישים ביפן, בגרמניה, בקוריאה. מימן גם יש לו הרבה אפשרויות מעבר לתחבורה. ייצור אמוניה שיהפוך להיות ירוק. כל נושא של ייצור פלדה, שהיום פלדה זה גורם זיהום מאוד מאוד גדול. בעולם ירוק, המימן יוכל להגיע עד כדי רבע מסך האנרגיה שתייצר האנושות. השאלה המתבקשת היא,
כמה זה יעלה לנו. היום קילוגרם מימן יעלה אי שם בין 5 ל-10 דולר לקילוגרם. המטרה שלנו להגיע לדולר לקילוגרם. אנחנו מאמינים שנעשה את זה בעשור הזה. תלמון מרקו שיושב פה מולנו הוא מנכ"ל החברה. לא מדובר בסתם עוד מנהל, אלא במי שהקים את היישומון וייבר, אדם שבאמתחתו כמה אקזיטים בשווי כולל של יותר ממיליארד דולר. החברה הזאת היא באמת אחת ממספר קטן של חברות, שבמידה ויצליחו, יכולות באמת להשפיע על העתיד שלנו כאן. הקמנו את החברה הזאת בראש ובראשונה מסיבות של לעשות טוב לעולם. זה לא דרך לעשות עוד שקל או עוד דולר. יכול להיות שזה יקרה ואין שום דבר רע בזה. אבל כן, זה מאוד מאוד בוער בי. ליזם המצליח שעשה הסבה לעולם הפיתוחים הירוקים, יש ביקורת קשה על מי שלדבריו משקר במצח נחושה לציבור. מאוד מפריע לי, אני יכול להגיד, לראות אפילו בכאן 11 פרסומות שמדברות על גז טבעי, גז נקי. הגז הטבעי, רווח נקי לסביבה. זה לא נקי בגרוש, זה פשוט ישראבלוף. שריפה של גז טבעי פולטת CO2 בדיוק כמו שריפה של פחם. זה שם מכובס, אפשר להגיד גם פחם טבעי, דיזל טבעי, סולר טבעי, בנזין טבעי, גז טבעי. באיגוד הגז של התאחדות התעשיינים אומרים בתגובה למתקפה הזאת כי הקמפיין בנוי כולו מנתונים ועובדות מבוססים. יש חשיבות רבה בהמשך קידום ופיתוח משק הגז הטבעי בישראל, מכיוון שהוא המקור הירוק והישים ביותר שבנמצא. הפיתוחים של טכנולוגיות ירוקות בתחום האקלים הם חלק מקו ברור שבו הולך העולם המערבי, ובתוכו גם ישראל. Israel is at the beginning of a revolution on climate change. For the first time, Israel is committing to cutting greenhouse gas emissions to net zero by 2050 and will phase out of the use of coal by 2025. H2Pro נמצאת בדיוק שם ומעוררת סביבה לא מעט עניין, מה שהניב לה משקיעים די מוכרים. In your first career, my first career, innovation was the key. You know, that's really what Israel's known for. And not so much yet in the climate space. We have one company, H2Pro, that we're very excited about that's doing a green hydrogen low cost. הקרן של גייטס היא בעלת המניות הגדולה בחברה. Well, thank you very much. אנחנו רואים את חברת הפלדה הגדולה בעולם, את חברת האמוניה הגדולה בעולם, ועוד ועוד חברות תעשייתיות נמצאות כאן כמשקיעים. לצד ההבטחה הגדולה של H2Pro, יש מי שבמבט על קצת מצנן את ההתלהבות, ואומר שיש הבדל בין ממצא אקדמי לכלי ישים בתעשייה. לקחת את הרעיון המאוד יפה, הרעיון הנפלא, ולהפוך אותו למשהו ממשי, יש לך הרבה מאוד אתגרים בדרך. קרוב לוודאי שלא תגיע לתוצאות המקוות, כלומר לא תגיע לנצילות של 95%. שני הפרופסורים, שבמעבדות שלהם הכל התחיל, זכו באחרונה על הגילוי שלהם בפרס ראש הממשלה לחדשנות. הם חולמים על עתיד לא כל כך רחוק, שבו הגילוי שלהם ישנה את העולם. אם התהליך שלנו אכן ייקלט ויבשיל לשימוש בעולם, זה תרומה מאוד מאוד משמעותית למלחמה והשינוי האקלים שלמעשה משפיע על כולנו. אם החברה שלנו תצליח ותגרום כזה שינוי אדיר בעולם, לי באופן אישי, לא כל כך יהיה משנה אם אני אעלה שם על הבמה בשטוקהולם, עם גידי כמובן, או לא נעלה לבמה הזאת, אנחנו נשמח לעשות את זה, אבל זה לא מה שיהפוך את זה להצלחה או לא יהפוך את זה להצלחה. ההצלחה כבר תהיה מאחורה. זה קשר שלא נראה כל יום ולא בכל רפת. בקיבוץ אי שם בצפון, הפרה המבוגרת בישראל סיימה את תפקידה. ברקורד שלה, כמעט 200 אלף ליטרים של חלב ואריכות ימים כפולם של חברותיה. אז במקום להישלח לשחיטה, כמו שאר הפרות שכבר לא נחלבות, היא יוצאת לפנסיה. היא תבלה את שאר חייה בחוות חופש. רובי אמרשלג ליווה את אפי, החולב הראשי, הרפתן, שטיפל בפרה הזאת, ונפרד. היא לא מכירה אתכם, אז היא קצת אבירון. מה, היא ביישנית? זאת אביר? זאת אביר. אל תגיד לי שהכנת לזר. כן. מה, אתה כזה טיפוס רגשן? אני מכיר את הפרה הזאת, היא אבירון. אחרי קריירה ארוכה ברפת, אפי הרפתן הוותיק מוקיר תודה לאביר. הפרה צנועה, היא לא דורשת הרבה, ומבחינתי לוחמת, אלופה, גדולה, עם לב כזה גדול.
בת 13 המליטה 11 פעמים וייצרה לאורך השנים 170 אלף ליטרים חלב. חברותיה שורדות מחצית מהזמן, מקסימום עד גיל 6. אפי החליט שאם אביר יוצאת לפנסיה, אז זה יהיה בכבוד, מגיע לה. היא פרה מיוחדת באופי שלה שהיא אוהבת. יש לה אהבה לאנשים, היא אוהבת אנשים. אתה רואה, תסתכל, זה כמו... כמו גור כלבים. כמו גור כלבים, כמו כלב. והיא אמרת לך, הצניעות שלה, היא מגיעה למכון, היא נחלבת, היא לא מתלוננת לשום דבר, היא אוהבת לאכול, והולכת לנוח. תגיד, מה שאתה מתאר לי בעצם זה קיבוצניקית. צנועה, ביישנית, ישנת צהריים. אפשר להגיד שזה קיבוצניקית, טהורה. לחברותיה של אביר ממתין על פי רוב גורל פחות סימפטי, אתם יודעים. חיים שמסתיימים בבית המטבחיים. היא פרה נדירה, אני מכיר הרבה פרות כאילו בארץ כבר, ומבחינתי היא נדירה. ובשל הרגישות והחשש מפני תגובות זוהמות של פעילי זכויות בעלי חיים, התחייבנו לאפי הרפתן שלא נחשוף את מיקומה של הרפת, אלא רק את המעשה הטוב שלו. היא מיוחדת. אלופה ולוחמת. אווירון. הוא ראה הרבה אנשים. מתרגשת. בדיוק. אז מתי חלבתם אותה? אתמול פעם אחרונה. כל פעם אחרונה אותך. אני חושב שבארץ. בארץ כן, בארץ, ברפת, היא הפרה הכי כן, מבוגרת. כן, הכי מבוגרת. בצעד לא שגרתי, אביר תזכה לחיים חדשים. היא תעשה רילוקיישן לחוות חופש. יפה שאת, את באה איתנו הביתה. את מהממת, את יודעת. את פשוט יפה. זה מאוד מרגש. ממש. ושהיא תהיה שגרירה מדהימה של כל האחיות שלה שנשארות כאן. מעולם לא זכינו להכיר פרה בת 13 שנמצאת ברפת. כי אם להיות כנה, פרות לא שורדות את החמש-שש שנים ברפת. כי אחרי חמש או שש שנים, תפוקת החלב, הייצור חלב שלהם הולך ופוחת, והן נשלחות לשחיטה. חברים יקרים, אנחנו נפרדים היום מאביר, מלכת העדר, הסבתא של העדר. באהבה גדולה. אני מרגישה שזה באוויר, בגלל זה. זה באוויר. לך תשכנע פרה זקנה שדווקא כדאי לה לעזוב את חברותיה. רגע. חכמה. שתיים אחר כך היא זוכה לקבלת פנים נרגשת. זאת יכול לנראה הפעם הראשונה בהיסטוריה שבה פרה זוכה ללייב ברשתות החברתיות. שלום לכולם, אני גלי בשידור חי מחוות החופש. יש לנו פה מאורע מרגש. לא קצת ירדתם מהפסים? פרה, כולה פרה. ירדנו מהנורמה שהייתה מקובלת ושבעוד כמה שנים לא תהיה מקובלת כבר. והיו כבר דברים בהיסטוריה של משהו שנחשב חריג והזוי כי הנורמה היא אחת והכל השתנה והתיישר לנורמה חדשה. שם מעבר לגדר קורא לניר הפר בהתרגשות. הוא בטח יספר לה על החברים האחרים בחווה שכפי שמגדירים זאת כאן ניצלו מתעשיית המזון. מהצד זה נראה כמו תחילתה של ידידות מופלאה. תראו. אוי, אני לא מאמינה. ותודו שלא צריך להיות צמחונים או טבעונים כדי להודות על החמלה שהאנשים האלה מפגינים בשם כולנו כלפי יצורים חיים, שחונכנו בעיקר איך להפיק מהם תוצרת. עוד לא הזמנתם חופשה לפסח? זה לא מאוחר. שרון עידן כתבנו עם המדריך לחופשה זולה יחסית בחג בחוץ לארץ. הנה. פסח בעוד קצת יותר משבוע, ורבים מאיתנו שתכננו חופשות בחול, ראו את המחירים מזנקים. אבל מתברר שלא הכל נחטף, ודווקא מי שחיכו לרגע האחרון נשמחו לדעת, יש הפתעות. $525 לאדם, לחמישה ימים, כולל טיסות, כולל הכל, כולל העברות. מהנמל למלון, מהמלון לנמל.
יש מבצעים מאוד מאוד אטרקטיביים לפסח הזה, מקומות יש, גם לחג ראשון, גם לחג שני. אנחנו עם בשורה צרכנית אמיתית של מחירים שמתאימים לכל כיס. במחיר מבצע שיוצא לך פה, 1,800 יורו. חלק מהעניין נובע מכך שחברות התעופה הוסיפו הרבה טיסות, וכך גם הספקים והמפעילים. מתברר שיש לא מעט דילים ממש לחג, ובמחירים מפתיעים הפעם. אנחנו נערכים לטיסות בערב החג ובמהלך החג. הוספנו מושבים וטיסות לאור הביקוש שגבר על 2019, ומי שעדיין רוצה לנסוע לחול יכול לעשות את זה במחירים אטרקטיביים. כך למשל, חבילה משפחתית לקריטים, כולל ערב חג ראשון במלון 5 כוכבים, על בסיס חצי פנסיון, יעלה למשפחה כ-5,000 שקלים. רודוס למשפחות בחג ממש בין התאריכים 12-16 באפריל, כולל טיסות במלון ברמה של 5 כוכבים, יעלה בקווי חופשה 4,600 שקלים. אתונה, חבילה זוגית, כולל ערב החג הראשון בבראון אקרופול, 4 כוכבים, 3,400 שקלים. הצימאון הזה לחופשת חג עם המשפחה סוף סוף, עם הילדים, פשוט מביא לעוד ועוד טיסות, ואנחנו בהתאם לרמת ביקוש נותנים את המענה. פשוט יש יותר זמינות ולכן המחירים הם אפשריים. אנחנו רואים לא מעט הזמנות למשפחות, בעיקר עכשיו שהכל יותר פתוח ויותר נגיש. אל תשכח שהרבה מאוד ילדים היו פה 2 בארץ, ילדים ישראלים לא רגילים לא להיות בחול, אז מנצלים את המומנטום ולוקחים את הילדים לחול, ובאמת אנחנו רואים הרבה משפחות מזמינות גם לפסח, אבל גם מתחילים לשריין לקיץ הקרוב. אחרי שנתיים שאנחנו כמעט ולא טסנו, רבים היעדים שנמצאים על המפה של הישראלים. ביקוש מאוד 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 גדול לטורקיה, אנחנו רואים גם את יוון, ביקושים למרוקו, לטיולים מאורגנים במרוקו, וכמובן ארצות הברית ממשיכה לככב. יום חול רגיל, נתב"ג, צהריים, שעות שלא היו אמורות להיות מלאות. ויש גם דרך להימנע מהתורים בנמל, אל תתפתו בהכרח לטיסות הבוקר, זה שיא העומס בשדה, חפשו דווקא את הטיסות של הצהריים, אחר הצהריים או הערב, בכלל כדאי להכיר כמה כללים. אם אתם לא משפחה לצורך העניין דתית, שומרת שבת, אז תחפשו את החבילות שיוצאות בימי שישי או שבת, השדה הרבה פחות עמוס בימים האלה, ואם אתם תבחרו לכם טיסות צהריים או אחרי צהריים, אתם תהנו שוב פעם מעבר חלק וכמעט בלי תורים. בנתב"ג. מהשבוע הבא יעברו בנתב"ג 70,000 איש ביום, וזה רק הפרומו להמשך. תמונות שבאמת לא ראינו מאז שנת 2019. אין ספק שהקורונה נראית כרגע רחוקה מתמיד. ניקח הפסקה קצרה, דקה, ואחריה שרון וקסלר עם התחזית. מחר אני הולכת לפגוש את חני. את הולכת לצלם לסרטון, ואני מבטיחה לך שאני אעביר לה את המסר שלך. את מוזמנת להגיד לה מה שאת רוצה. חני. עוד ניפגש, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו, הישר לתחזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. אתה שור? אתה שור שלא קוראים אותך במחיר הביטוח? לא שור? הוא אישור. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. שלום לכם וערב טוב. היום נרשמה עלייה בטמפרטורות של 3-6 מעלות בכל אזורי הארץ. אני בטוחה שהרגשתם את זה, אבל מחר יהיה אפילו עוד יותר חם, לפחות בחצי הראשון של היום. מחר שרב כמעט בכל האזורים, אבל אנחנו עם מזג אוויר שהכי אופייני לעונת מעבר, וזה אומר המון בלגן. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו בלילה הקרוב. הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים, כבר ראיתם את זה. אלה הטמפרטורות, לילה חם. 16-19 מעלות בערים, 15-18 לאורך מישור חוף, 18 בצפון הנגב, 21 מעלות באילת. מחר אמרנו עלייה של ממש בטמפרטורות, עוד התחממות, שרבי כמעט בכל האזורים, אבל ינשבו רוחות דרומיות מערביות חזקות, זה יכול לגרום לאובך בעיקר בדרום,
משעות הצהריים נתחיל להרגיש את השינוי, השרב הזה יישבר, הלחות עליה, הטמפרטורות יתחילו לרדת, אבל אלה הטמפרטורות שיהיו בצהרי היום, הטמפרטורות הגבוהות ביותר, 26 עד 32 מעלות בערים, 27 עד 29 מעלות לאורך מישור חוף, שם פחות מרגישים את העלייה בטמפרטורות, למרות שגם שם חם מהרגיל, בצפון הנגב 38 מעלות, אילת כבר מחר עם 39 מעלות. אז תראו את התשקיף, אמרנו מחר עד לצהריים עדיין חם, משעות הצהריים, הלחות תתחיל לעלות, הטמפרטורות ירדו, יום חמישי, ירידה ניכרת בטמפרטורות, גם ביום חמישי יכול להיות אובך, ואז הטמפרטורות ירדו בעיקר בערים ובפנים הארץ, ביום שישי עוד ירידה בטמפרטורות, אותה ירגישו בעיקר לאורך מישור החוף, שישי בשעות אחר הצהריים גם יכול להיות אוויך וגם יכול לרדת איזשהו גשם בצפון, לא משהו מאוד דרמטי, שבת עוד ירידה בטמפרטורות, זה היום היפה ביותר מהבחינה הזאת שאין איזשהו משהו מאוד דרמטי, ומזג האוויר ככה דומה לממוצע לעונה, אבל ביום ראשון שוב מתחמם, בקיצור, עונת מעבר קלאסית עם הרבה מאוד שינויים. עד כאן וערב טוב. התחזית בחסות. אתה שור? שור שלא מערבזים אותך במחיר הביטוח? לא שור? הוא יהיה שור. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. סיימנו את חדשות הלילה, יגיש לכם יאיר ויינר ב-11, אבל ממש עכשיו פרק בסדרה עוד ניפגש. גם אנחנו עוד ניפגש. ערב מעולה, להתראות.